שלום, אני מיכל רייטר, שירותי משרדות מרחוק. האם אין לכם זמן לנהל את העסק שלכם? בעיה מוכרת אצל בעלי עסקים המנהלים בעצמם את האדמיניסטרציה בעסק שלהם. היא שהמשאב העיקרי שלהם, הזמן, מושקע באין סוף פעולות מנהלתיות ולא במקצוע אמיתי. למשל, במקום לטפל, אתם עסוקים בלמלא יומן. במקום להנחות קבוצות, אתם עסוקים בהוצאת חשבוניות וגבייה. אני מאמינה שיש לתת למישהו מקצועי לעשות את מה שקשה לך וגוזל ממך זמן. בישראל של 2017 מוכרת התופעה הקשה של גביית חובות. אלפי בעלי עסקים קטנים מוצאים עצמם עסוקים שעות רבות בניסיון לגבות תשלומים מלקוחותיהם עד לקבלת הכסף. אז דמיינו לעצמכם שאתם מעבירים למישהו את הרשימה המסודרת של החובות, והוא גובה עבורכם את הכסף בדרך נעימה ובחיוך. ובסוף החודש אתם רואים את הכסף בחשבון. נשמע כמו חלום? אז לא, זה מציאות. זה בדיוק מה שאני עושה במיכל שירותי משרדות מרחוק. ונתראה בסרטון הבא.